שלום לכם, מהי כתובת ה-IP שלי? ובכן, פשוט מאוד, ipconfig, ואני מקבל הרבה מלל פה, אז בואו נייעל את זה, ipconfig לתוך find ip, ונקבל תשובה קצת יותר מדויקת, ואנחנו רואים עכשיו שזה ההגדרות של כתובת ה-IP של המחשב שלי. יש לי כאן את הגרסה 4 שלי, IP גרסה 4 שבה נתמקד, יש לי פה גם כתובות IP מגרסה 6, אבל לא נתעסק איתם כרגע. זוהי, אם כן, כתובת ה-IP של המחשב שלי, 192.168.1.2. וכיוון שכתובת זו מתחילה ב-192.168, ברור לנו שזוהי כתובת פרטית, לא כתובת ציבורית. לכן באופן עקרוני, אני לא אמור להיות מסוגל לגלוש באינטרנט ולקרוא על TCP/IP בוויקיפדיה אם אני רוצה. אבל למרבה הפלא זה עובד. אז איך זה קורה ומדוע? ובכן, בנוסף לכתובת IP פרטית שיש לי, שזו אכן הכתובת הזאת, אין פה חוכמות, זו הכתובת שמוקצת למחשב שלי. בשביל לגלוש באינטרנט, המחשב שלי עובר דרך ה-Default Gateway שלי. ובגלל שהוא מגיע ל-Default Gateway, כלומר לראוטר, הוא יכול לצאת לאינטרנט, הראוטר עושה פעולה שנקראת NAT, ומקצה לי כתובת ציבורית, איתה אני יכול לגלוש באינטרנט. אז מהי הכתובת הציבורית הזאת? הבה נגלה. אני יכול לפתוח דף חדש ולכתוב פשוט בגוגל what is my IP ולהגיע לאתר הנחמד whatismyip.com, ובאתר הזה אני מקבל את הכתובת שבאמצעותה אני גולש באינטרנט, הכתובת הציבורית שלי, הכתובת שבאמצעותה כל אתר שאליו אני גולש או כל שירות שאותו אני מקבל באינטרנט, אני מזוהה. מזהים את המחשב שלי, מזהים אותי באמצעות כתובת ה-IP הזו, ממש כמו שיחה מזוהה בטלפון. כל מידע שנשלח מהאינטרנט אליי, נשלח לכתובת ה-IP הזו, שהיא במקרה הכתובת של הנתב שלי, והנתב כבר דואג להעביר אותה אליי. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, תודה ולהשתמע.